שלום לכם וערב טוב. במצרים העתיקה האמינו שאחרי המוות יוצא האדם למסע אל העולם הבא כדי להתחיל בחיים חדשים. ולכן יש לשמר את גופתו ואת כל איבריו ולצייד אותו בכל הדרוש לו לעולמו החדש. המצרים הקדמונים היו מומחים בשימור גופתו של המת בחניתה. ומומיה אחת שנשמרה היטב הגיעה אחרי מסע ארוך בין 2,000 שנים לידיה של קבוצת רופאים חוקרים מארצות הברית. צוות החוקרים הזה הסיר בהדרגה את עטיפת המומיה וגילה בה דברים מפתיעים למדי. הלך מארץ עתיקת יומין, זהו סרט של הטלוויזיה הקנדית. קורא פנחס הר זהב.